אישה אחת חוזרת מעבודה לבית, ובפינה איפשהו רואה מישהו מוכר אפרסקים מאוד יפים, ואומרת, בוא אני אקח דלי שלם של אפרסקים האלה, נשים בבית, נוכל לאט לאט נהנה. אוקיי, no problem. קנתה דלי שלם של אפרסקים, הגיעה הביתה, סדרה את האפרסקים האלה יפה במקרר, בקופסה, וראתה שמתוך כל הקופסה שני אפרסקים היו קצת רקובים. היא אמרה, למה לזרוק את האפרסקים האלה? חבל, הם כזה כאלה טעימים, כאלה יפים. חתכה את החלקים הרקובים האלה, זרקה לפח, ואת מה שנשאר אכלה. סבא, יום הבא, יום אחרי זה, היא חוזרת מעבודה. שוב, תראה את האפרסקים במקרר. סדרה אותם, היא הביאה לקופסה אחרת, ועוד איזה שני אפרסקים היו קצת נרקבו. חתכה את החלקים הרקובים, אכלה. וכך כל יום, מסדר את האפרסקים, חותך את החלקים הרקובים, אוכלת. במשך 10 ימים, במשך שבועיים, היא אכלה ארגז דלי שלם של אפרסקים רקובים. זה יכול להישמע לכם מצחיק. אתם בטח תגידו לעצמכם, בטח אני לא הייתי אוכל את האפרסקים הרקובים האלה, אני לא כזה, אבל אתם, רובכם, מתנהגים בדיוק כך.